עד כאן הכל שפיר, ואני ממש ממש שמחה לארח את מירי שפיר נבון, בשרשרת של גיל הזהב, בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. המפגש שלנו, מירי, רק כדי שתהיי מוכנה, יחולק לשלושה חלקים. אני קצת נדבר על מה זה להיות בגיל שאת נמצאת בו, שתכף נגלה אותו. אחר כך קצת נלך אחורנית, נבין מה המסע שלך, אחר כך ננסה להבין מה התובנות שלך ומה העצות שלך לאחרים. אז מירי שפיר נבון, אני חייבת להתחיל בכמה מילים אישיות. את מירי פגשתי לראשונה לפני 30 שנה, כשהדוד שלי הביא אותה בתור חברה שלו. ואחרי כמה שנים הם אפילו נהיו בעל ואישה, וככה נאמצתי אותה בתור דודה חברה או חברה דודה, זה לא ממש מסתדר לפעמים, ולפעמים זה פשוט מצחיק. ומירי חגגה באוגוסט האחרון יום הולדת 90. נכון? לא רואים, קשה להבין, קשה להאמין, אבל זאת האמת. ואני ביקשתי ממירי להתראיין, משום שאני חושבת שגם המסע שלה מעניין, אבל גם האופן שבו היא חיה את השנים, את גיל הזהב שלה, הוא פשוט מעורר הערצה, אין לי מילים. אז בואו נתחיל. מירי, קודם כל היא אומנית, אפשר לראות חלק מהציורים שלה מאחורנית, היא ציירת, היא פסלת, היא אימא לשני בנים מאוד מאוד מוכשרים וגם מקסימים, והיא גם סבתא, והיא גם הייתה ידועה בתור אשתו של יצחק נבון, הנשיא החמישי, וזה באיזשהו מקום זה קצת האפיל על זה שמירי היא אישיות בפני עצמה. אבל גם הנישואים שלה ליצחק נבון אפשרו לה להוציא הרבה הרבה מאוד דברים שעד עצם היום אני חושבת פועלים ומפעילים. אז אני רוצה קודם כל ככה לשאול אותך, איך זה מרגיש להיות ב-90? איך להיות ב-90 שעה? איך זה מרגיש להיות ב-90? איך את מרגישה ב-90? לא איך זה מרגיש, אני לא יודעת, כל מיני אנשים מרגישים כל מיני דברים. אני מרגישה פשוט נהדר, פשוט. אני יודעת שיום אחד שום דבר לא לנצח, וזה כפי הנראה ישתנה ויגמר גם, אבל ברגע זה בו אני נמצאת עכשיו, שחגגתי את יום הולדתי ה-90, כשילדיי עשו לי את החגיגה, והייתה המשפחה הגרעינית שלי, ויש לי המון חברים, ואני נורא נהנית ממה שאני עושה. אני חושבת שזה אחת התקופות, מבחינה אישית, אני לא כך מאושרת מה שבסביבה שלי, אבל מבחינה אישית אני חושבת שזה אחת התקופות הטובות שלי. וואו. איך את ממלאה את הימים? איך, איזה חסר לי תקופה? תמיד כמה ימים, אבל אני מסתדרת. אני קמה בבוקר, ואני מתעמלת 3 פעמים בשבוע, מגיעה אליי מאמלת, שאנחנו כבר היום חברות מאוד טובות, זה כבר הרבה שנים, שזה 3 פעמים בשבוע. ואז 2 פעמים בשבוע אני יוצאת לקבוצות ציור, אחת אנחנו יחד אמרה, והשנייה היא בבית האומנים, והיום, השלישי זה היום, אני מפסלת. בקבוצה הזאת, באזור הזה היום של האומנים בדרום העיר, שם הסטודיו, ואני מפסלת. אז אלה 3 הדברים שאני עושה מבחינה אומנותית. חוץ מזה, אני מאוד אוהבת, ויש לי את הזמן, אז אני רואה הרבה תרבות. יש לי את המינוי באופרה, יש לי את המינוי בתזמורת הפילהרמונית, ואני רואה את ההצגות כולן. אני שומעת הרבה הרצאות בקתדרה.
פחות או יותר, זהו. והילדים שלי, אז בן אחד בארצות הברית, אז אותו אני רואה כמובן פחות. אבל בני בנס ציונה, הוא חוקר דבורים בפקולטה לחקלאות ברחובות, ויש לי כלה נהדרת, ושתי נכדות ונכד כאן, ואני מאוד נהנית כשאנחנו נפגשים. נהדר, יופי. אז זה ככה היה קצת על עכשיו. בוא נלך למסע שלך. כאילו, אני חושבת שאחת הדרכים להסתכל על החיים שלנו זה לראות אותם כמו איזשהו מסע. יש בו עליות וירידות ומכשולים והצלחות וחברים לדרך. ובואי נדבר על המסע שלך, ניקח לזה ככה כמה דקות, ואחר כך נחזור לעכשיו. אז ראשית כל ספרי על בית נולדתי, אבא, ספרי על בית אבא. כן, אז ראשית נולדתי בצורה די אורגינלית. לאבי היה בית מלון, אחד הראשונים בתל אביב, מלון עדן, ובתקופה הזאת, אני נולדתי ב-35, הגיעו הרבה אינטלקטואלים יהודים מגרמניה שהרגישו מה הולך לקרות, והתאכסנו בבית מלון של אבי. אחד מהם, קראו לו, אתם רואים מה קורה? תכף אני אשכח את השם. לא חשוב, הלאה. לא חשוב מאוד, אבל זה יבוא לי. אחר כך הוא היה פרופסור מאוד ידוע כגניקולוג. כל פנים הוא בא והוא עשה סיור בבתי החולים, ואמר לאבי שהוא בשום אופן לא מרשה שהילד, לא ידענו אז אם זה ילד או ילדה, ייוולד בבית חולים כזה, והוא מציע לעשות חדר לידה בחדר האוכל של בית החולים. וזה מה שקרה. הפכו את חדר האוכל לחדר לידה, ואני נולדתי על שולחן חדר האוכל במלון עדן. דוקטור אבאו קראו לרופא, רבה. אחר כך היה פרופסור אבאו מאוד ידוע, ובניי נולדו אצלו כבר בצורה נורמלית בבית חולים. אוקיי, את אז רואה, זאת בסוף זה הייתה חוזר. התחלה. מה? בסוף הזיכרון חוזר, השליפה כן, את לפעמים ראית בעייתית. לקח את הדקות, אז זה כן. אחד הדברים שאם אני יכולה לדבר על גילי, זה אחד הדברים שהשתנה, שיש לי את העצירות הקטנות האלה שקרו עכשיו, מהמם. אבל אני לא מתרגשת, כי אני יודעת שבעוד כמה דקות בדרך כלל זה יחזור. אז כן, אז פרופסור אבאו חזר כשביקשתי שיחזור. אוקיי, זהו. אה, ילדות. ילדות, גדלתי בתל אביב. אחד הדברים שאני זוכרת מהילדות שהיו די משמעותיים, זה שבקיץ הייתי נוסעת עם אמי לפולניה, אבא היה נשאר לעבוד ואנחנו היינו נוסעות. פעם שהייתי בת 9 חודשים, פעם שנייה הייתי בת 4, וב-39, כפי שאתם יודעים, הייתה שנה מיוחדת. הייתי בפולניה, יש לי תמונה של יום ההולדת שלי שכל המשפחה שם, ובלילה כבר באו לאסוף את האנשים ששם גרנו לצבא, ואני זוכרת את הבכי של המשפחות שלקחו את הגברים שלהם לצבא, התחילה מלחמת העולם השנייה. ואז ניסו לשכנע את אימא שלי, מה תיסעי לפלסטינה, לחור הזה? מה שיקרה איתנו יקרה איתך, כבר היינו במלחמות, לא קרה כלום, תישארי. למזלי שאימא שלי היה לה את השכל ואת האומץ והחליטה שלא. אני זוכרת את התמונה, ואני לא זוכרת אם זה היה תחנת רכבת או אוטובוסים, המון אנשים, מהומה, עלינו על מקום, אם היא הייתה אישה צעירה, בת 24, אני בת 4, לקחו אותנו החיילים לאיזה אוטובוס, נסענו לרומניה, היינו שם חצי שנה, וחזרנו למולדת. והדבר הכי עצוב הוא שכל התמונה הנהדרת שיש לי מהמשפחה, לא נשאר אף אחד. כל המשפחה הלכה בשואה,
ואימא שלי באומץ ליבה הצילה את חיינו, והגענו. אז בואי נחזור רגע לילדות, אני ככה מנסה כן, לעשות את אז זה זה היה, מה שיותר מהר, ובעצם אני חושבת לא, זה היה שלחיות דבר משמעותי, לכן, מאוד, מאוד, וחשוב ומעניין. אני חושבת שמגיל מאוד צעיר את היית סוג של אומנית בכל מיני צורות ודרכים. את יכולה ככה לשרטט את המסלול האומנותי שלך, אבל ככה כן, בואי נאמר, במהירות. מה שקרה שהוריי התגרשו כשהייתי קטנה, כיתה ב' או ג', וזה היה מאוד בלתי רגיל. ראשית כל, אנשים לא כל כך התגרשו בימים ההם, ובטח לא כשהבת נשארת אצל האב. והתנאי של אבי היה שאני אשאר אצלו, וזה מה שהיה. והיה לי הרבה זמן עם עצמי. אבי אז עבד במלון הירקון, אני הייתי הרבה מאוד לבד בבית, וזה גרם לי לכתוב, זה גרם לי לצייר. אז כתבתי, התחלתי בדבר לילדים, אחר כך כתבתי בלמרחב, הכתיבה נשארה איתי תקופה, והתחלתי אז, היה באופנה, לצייר על האלים ועל קדים, שמו את זה כמנורות בבית. וכשהייתי כבר בסמינר, אז הייתי גם בלהקת הגדנ"ע, שיחקתי בתיאטרון ילדים, כן, עשיתי הרבה דברים, רציתי את האומנות, אבל כל כך נבהלו ממני שהייתי קטנה, שאבי והמורים בבית ספר העממי החליטו שאני הולכת לסמינר כדי שיהיה לי מקצוע. כי אומנות זה לא מקצוע ומי יודע מה יהיה איתי. אז הייתי 6 שנים בסמינר, הבגרות פלוס 2, אבל בתוך השנים האלה עשיתי הרבה. הייתי בלהקת הגנה וציירתי ועשיתי, וגם כל שיעור שנתתי כשיעורים לדוגמה, המחזתי. וקיבלתי גם מלגה ממשרד החינוך, שכשאני אסיים את הצבא, אני אסע ללונדון ללמוד תיאטר. זה לא יתבצע כמו הרבה דברים שחושבים, אבל זה קורה אחרת. אז עד איפה לספר? תמשיכי עם הלימודים בבצלאל כן, הייתי ועבודת בבצלאל, העיצוב. וכן, והייתי בסמינר, ודי היה לי משעמם, והלכתי לצורף דני, אז הוא היה מאוד ידוע בתל אביב, ורציתי סיכה לחגורה, והוא עשה לי משהו שביקשתי 2 פנים, אחד עצוב ואחד שמח ביחד, והוא אומר, תשמעי, זה יפה, אני לא אקח ממך כסף, תרשי לי למכור את זה. אמרתי, בבקשה. הוא אומר, אם יהיו לך עוד רעיונות, אז תביאי. אז ישבתי בסמינר, בשורה האחרונה, וציירתי תכשיטים. ולאט לאט התכשיטים שלי די התפזרו בעיר, ומאוד נהניתי מזה. וכשגמרתי את הסמינר, והתקבלתי ללהקת פיקוד מרכז דרך הגדנ"ע, אבל אז כל מי שהייתה מורה, הייתה חייבת להיות מורה, ולא נתנו לי, ולימדתי שנה בקיבוץ תל יצחק כמורה חיילת. ואז ניסיתי, הגעתי לירושלים, ולמדתי בבצלאל. וילדתי את בני הראשון. אוקיי. הלאה? כן, הלאה. אוקיי. קיוויתי ללמוד תיאטרון, אבל אז עוד לא היה תיאטרון בלימודים בירושלים, אז לקחתי את ה-second best והלכתי לבצלאל, למדנו אומנות וגרפיקה. באתי חזרה לתל אביב, ראיתי שגרפיקה זה לא בשבילי, אבל היה בית ספר, עוד לא היה שנקר, היה בית ספר בתל אביב, ושם לימדו גם גרפיקה וגם אופנה. מי שעבדתי אצלו בגרפיקה לימד שם, אז למדתי שאפשר ללמוד אופנה. הייתה שם ריקי בן ארי שלימדה,
היא רבה עם ההנהלה, אני נשארתי שם והמשכתי ללמד אופנה, ואז חיפשו מעצבת לכלבו שלום. ועשו תחרות על התלבושת לזבניות, שתהיינה, עוד לא נפתח הכלבו. ואני זכיתי, את התלבושות לא עשו, כי החליטו שלא כדאי, אבל נוצר הקשר עם הכלבו. אז התחלתי בללוות את הקנייניות, כי הם באו מהמשביר, ואמרו, זה לא כל כך יודעות בדיוק על אופנה, תתלווי אליהם. ואז התחלתי לראות מה חסר. אמרתי, רגע, אנחנו קונות פה מכנסיים, אבל צריך לזה חולצה, צריך לשקט. בקיצור, הקמתי מתפרות סביב הכלבו, ולאט לאט כל בו, אני פתחתי מחלקת נערות, כי אמרתי שנערות ונשים זה לא אותו דבר, ובוטיק, והכל היה תוצרת שלנו. זה היה מאוד מאוד מוצלח. התחלתי עם צוגות, וכיוון שהיה את הבימוי ותיאטרון מאחוריי, אז התחלתי עם צוגות מבוימות ומרוקדות ומיוחדות. היה כיף גדול. ואז שלחו את מי שאז היה בעלי, בעלי הראשון הוא, שהיה במחשבים, שלחו אותו לנהל את קונטרול דאטה באירופה, והגענו, הייתי חייבת לעזוב את הכלבו לדאבוני הרב, והגענו לאיטליה. ושם, מירי, את פתחת שם, גלריה לאמנות ישראלית. כן, שם מאוד ואם אני טיפה ארוץ קדימה, קדימה רוצי. את היית בעצם אה, איך קוראים לזה? את המחליפה, לא? של ליז הכבילה טיילור? של ליסטלו. הכבילה של ליז טיילור. שזה זה נשמע נכון. לי הרפתקה זה מדהימה. היה ניסיון מעניין, כן. והכל דברים מקריים כאלה, קרו לי המון דברים מקריים, לטוב ולרע, אבל מקריים. הגעתי לרומא, אופנה לא, אין תעשיית אופנה ברומא, תעשייה היא בצפון. ואמרתי, אני לא יכולה לא לעשות כלום, מה אני הולכת לעשות? ואז פגשתי שם ישראלית שנשואה איתה לאיטלקי, מריו דורטי ואילנה, והם אמרו שיש להם מקום שהם חשבו לפתוח גלריה, אבל הם לא יודעים, הם מספיק עם הרגליים על הרצפה. ונראה להם שאני כן, אם אני מוכנה. אמרתי מאוד, אני מחפשת משהו, אבל נעשה אומנות ישראלית. הם אמרו, בסדר. ואז היא לקחה אותו להראות לו את ישראל, הוא התאהב בארץ, הם החליטו להישאר בארץ, ואמרו, אם את רוצה, קחי את המקום. צריך כסף לקחת את המקום, לא היה לי. ואז אני הולכת לאיזה קבלת פנים של עיריית רומא, ששכן הזמין אותנו, מקרי לחלוטין, וניגש אליי מישהו, ואומר לי, את יודעת, הולכים לעשות סרט עם ליז טיילור, ומחפשים כפילה, ואני בטוחה שהוא מנסה, כן, גבר, אישה. אז כעבור רגע באה גברת, אומרת, לא, זה לא מה שאת חושבת, הוא עובד איתי. לי קוראים ויקטוריה סטרולה, ואני סוכנת של שחקנים, ומחפשים כבר המון זמן כפילה לליז טיילור, ולא מוצאים. והיא לא במצב הכי טוב, והיה להם ניסיון רע עם קליאופטרה. אני רואה אותך, או אני לא מאמינה. יכול להיות שבשישי שבת מצאו מישהי, אבל אם לא, את תהיי מוכנה? אמרתי, בוודאי. קיבלתי למחרת טלפון, קראו לי לפרמונט, הגעתי, מדדו אותי ושקלו אותי, ועשו פרופיל לצד אחד ולצד שני, והיו מאושרים, אמרתי, אבל צבע העיניים, זה אל תדאגי, זה אנחנו מסתדרים. הכל בסדר, את הרבה יותר רזה ממנה, 0.5 סנטימטר יותר גבוהה, אבל עם כל זה נסתדר. ועכשיו תיגשי לאדון האיש הכספים שלנו, אני ניגשת, והוא מתחיל להגיד לי, אין לך מושג איזה ברת מזל את. כיוון שאת צריכה להיות על ידה, תהיה לך סוויטה, משהו, כי יש לנו 5 רמות
של מגורים לאנשים שעובדים בסרט. כמובן שהיא בבירמונטי, המלון הכי יפה בקרוטינה דמפצו, שם הסריטו את הסרט, ולך תהיה סוויטה לידה, יופי. ואז אני שואלת, מה שכרי? סליחה, את עוד רוצה כסף? את באה למלון כזה, את אוכלת שם, נמצאת שם, אולי עוד יגלו אותך, מה? אמרתי לו, אני מצטערת. והלכתי הביתה. ובערב קיבלתי טלפון, בבוקר באים לקחת אותך, ומה שתרצי תקבלי וכולי. אני התייעצתי עם אותה גברת שיודעת, אמרתי מה אני צריכה לדרוש. עשו איתי חוזה לשבועיים, והייתי חצי שנה. טובה. אז הרווחתי הרבה כסף, וקניתי את הגלריה, ונסעתי ארצה, ואספתי אומנות ישראלית, והיה שלט גדול באוף וינטו, שזה אומנות ישראלית. היום אתם מניחים שהדברים השתנו, אבל אז, כן, כך זה היה. ולפתיחה באו כל אלה שהיו איתי בסרט, המון חבר'ה נחמדים נורא, אז הכל קיבל אביר פרסומת, והיה נהדר. מירי, אני הולכת לדלג קצת, כי יהיה לי אחר כך זה כמה מה שאלות, שאת אומרת. זהו. אז בואו נספר רק באופן כללי שחזרת לארץ, נסעת לספרד ואחר כך חזרת לארץ, נפרדת מבעלך הראשון, והפכת להיות המעצבת הראשית בקיטן אולגת. ובאולגת, וכששני אלה עוד נסגרו קולט. בגלל בגלל. המצב הטקסטיל הקטסטרופלי בארץ, הפך להיות יועצת תדמית ותקשורת, ועבדת עם דיפלומטים ואנשים שעשו רילוקיישן, וחיית בתל אביב יפה מאוד, עד שהגיע לחייך איזה גבר מוזר שהיה פעם נשיא, שקוראים לו יצחק נבון. ואני אפילו לא אכנס לרומן ביניכם, כי זה גם סיפור שלוקח הרבה זמן, אבל תשמעי, חיים באיזשהו... של 90 שנה יש מה לספר. אבל במשך 20 שנה היית בת זוגו ואחר כך אשתו. אני יכולה להעיד שבאהבה גדולה ובהתמסרות גדולה, והמשכת את הקריירה שלך מצד אחד, ומצד שני התחלת לצייר, שוב חזרת לציור וחזרת לאומנות, וכשיצחק נפטר לפני 10 שנים, את בעצם ממשיכה את כל מה שסיפרת עליו מקודם שאת עושה. עושה. וככה, חבל לי לקצר, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אותך, כשאת מסתכלת עכשיו 90 שנה אחרונה, מה עשית נכון ומה היית עושה אחרת? תראי, אני אגיד לך מה באמת הדברים שאני הגעתי אליהם שחשובים לעשות, שאני יכולה להגיד שהייתי מייעצת גם לאחרים. ראשית כל אומץ, ולדעת מה את באמת, מה טוב לך ומה את רוצה. אני חושבת שדרך יחסיי עם אבי, אני חושבת שהוא נתן לי הרבה ביטחון עצמי. אז דברים שחשבתי שאני יכולה, לקחתי על עצמי. לא ראיתי חנות כלבו בחיים שלי קודם, לפני שהתחלתי בכלבו שלום. אבל ידעתי מה אני רוצה ומה אני רוצה לעשות, והאמנתי בזה. אני חושבת שזה אחד הדברים שהם מאוד מאוד חשובים. וכן, מה היית עושה אחרת? אם בכלל. כן, אני מנסה לחשוב. היו דברים שנורא רציתי ולא הצלחתי להגיע אליהם. קיבלתי מלגה ללמוד אומנות, תיאטרון. מאוד רציתי תיאטרון, וקיבלתי מלגה ללמוד, אבל לא נסעתי, לא יצא. החיים לא תמיד הולכים בכיוון שאת עושה. ממש. כשלא, אז לא, אבל מצאתי דברים אחרים שמילאו את המקום הזה. אז זה נשמעת אופטימיות כזאת של... אני מאוד אופטימית, זה מאוד עזר לי. ואני עבדתי שנים, כשעבדתי בייעוץ תדמית ותקשורת, באו אליי כל מיני אנשים
גמרו, הגיעו לפנסיה, וסיפרו לי שכל חייהם היו רעים, הם חיכו לפנסיה. אני חושבת שאסור לעשות את זה. איפה שרע לך, תעזוב. תחפש מקום שאתה מרגיש טוב, שאתה יוצר, שאתה עושה, כל מה שצריך כדי שיהיה טוב, ולא לשבת במקום רע ולחכות לפנסיה. אני חושבת שלהתגרש אולי הייתי צריכה קודם, אבל טוב שעשיתי את זה, זה היה צעד נכון. הייתי נשואה לגבר מאוד, היה לו את ה-IQ הכי גבוה בצה"ל וכולי, אבל זה לא התאים. וכשפגשתי את יצחק, העולם השתנה, והייתה וזה התאים. מוחלטת. הוא פרגן לי, הוא עזר לי, הוא הלך איתי לכל מקום. בעלי הראשון לא הגיע לאף צוגת אופנה שלי, לשום דבר. לא רצה להיות בעלה שלי. לא הגיע אף פעם לקורטינה שהיה לי שם את הווילה הנהדרת הזו. הכל, הכל, הכל. אז כן, צריך להבין מתי טוב, מתי רע, וכשרע, לא להישאר איפה שרע. כן, ולהישאר איפה שטוב. להישאר איפה שטוב. זה חשוב מאוד, ואת הטוב לטפח, זה בהחלט כן. ונשים שאני שומעת שנשארים בגלל ילדים, זה לא תמיד נכון. כי ילדים סובלים כשההורים הם לא בסדר ביניהם. אני לא יודעת מה יותר טוב להם. פרידה של הורים שלא מסתדרים, או שהורים שאומרים אני נשארתי בגללכם, שזה דבר נורא. אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית, אבל לא אישית באמת. עד כאילו, עכשיו הכל היה אישי. אישית עליי. כאילו, מה את יכולה לומר לנו, לא לצעירות שעדיין, זהו, לבנות ה-70, אני בת 75, לבנות ה-70, שמסתכלות אלייך ואומרות, וואו, יש חיים אחרי גיל 90. נכון. מה את יכולה לומר לנו? מה, כאילו, בשנות ה-70, 60, בשנות ה-60 את הכרת את יצחק, אני חושבת. בתחילת שנות ה-60. מה את יכולה לומר לבנות ה-70, לבנות ה-80? מה את יכולה לומר להם מעבר לאומץ? אומץ, אני חושבת שזו תכונה מאוד חשובה. כן. לדעת מה את רוצה זה חשוב, ולא לוותר, אין שום סיבה. אין סיבה שאני לא אצייר בגיל הזה, אין סיבה שאני לא אפסל בגיל כזה, אין סיבה שאני לא ארקוד בגיל הזה. לא, לא שמתי לעצמי אף פעם סטופ, שאמרתי זה את פה, כי לא. אז התרגילי התעמלות בטח קצת שונים בגיל הזה, מה שבגיל 20, וקורים גם דברים עצובים שצריך להבין שאלה החיים. מאבדים חברים, חברים שחולים באלצהיימר, שזה נורא עצוב ומפחיד. כן, יש רגעים שהם רגעים עצובים, ויש רגעים שהם רגעים נהדרים לראות את הנכדים, נהנים עוד אין לי, מקווה שיהיו. אבל באמת להרגיש שהחיים נמשכים וצריך לחיות כל רגע בדרך הכי שמתאימה. וכל עוד שאפשר לצאת ולראות הצגות ודברים יפים ותערוכות וליצור, זה מחזיק אותנו. אני חושבת שזה אני לא מרגישה הבדל, להפך. אני מרגישה את השנים האלה כשנים טובות. נהדר. כמובן, אני מתגעגעת לאנשים שכבר לא איתי, אבל כן, להמשיך. מירי, תודה רבה רבה. היה מאלף ומאלף. את רוצה להגיד שעברה חצי שעה? כן. לא הרגשתי. אוי, ומותר לגלות כמה אני מאושרת שאני דודה שלך, ושאני חברה עכשיו מותר. שלך, ושאנחנו מציירות ביחד, ואיזה כיף לגמרי. זה. אז תודה רבה. תודה.